אז זה המצב כרגע, זה המחירים שהולכים לעלות. נכון לרגע זה אנחנו עדיין במחירי השקה שנה אחרי, אז המחיר למי שנרשם לשישה חודשים הוא 150 שקלים בתשלום חודשי, זאת אומרת שישה תשלומים של 150 שקלים. מי שנרשם ל-12 חודשים מקבל הנחה, במקום לשלם 150 שקלים הוא משלם 133 שקלים בלבד לחודש ב-12 תשלומים. זה אומר שסך הכל משל, יש לו הנחה של 200 שקלים, במקום לשלם 1,800 שקלים, זה עולה לו 1,600 שקלים. עכשיו תזכרו בכל רגע שאתם תמיד יכולים לוותר, לעזוב את הקורס, ואני מחזירה לכם את היתרה, את היתרה אני מחזירה על פי התשלום הבסיסי. זאת אומרת, אם עשית חודשיים, בלאו הכי תשלמים 150 שקל לחודש. אבל לעומת זה, אם את אוהבת את זה ותישארי 12 חודשים, אם תרצי לחדש אחרי 6 חודשים, תצטרכי לשלם עוד פעם 150. זאת אומרת, תשלמי את כל המחיר הזה, ואם את אוהבת את זה ונכנס לתוכנית מראש של 12 חודשים, אז את כל הזמן משלמת 133 שקלים. לא רק זה, זה גם המחיר שנשאר לך. זה אומר שאם אחר כך תאריכי בעוד 6 חודשים, אז תהני מהמחיר הבסיסי שלך. עוד 6 חודשים אחר כך יעלה לך רק 133 שקלים. זאת אומרת, המחיר שאת נכנסת בו זה מחיר שמשוריין לך forever and ever. התוכנית שלי, הפנטזיה שלי, זה שאני אמשיך לייצר הדרכות, ואנשים ימשיכו לעשות את זה במשך שנים. כרגע זה החלום, אבל כבר היום יש אנשים שרשומים אצלי ל-18 חודשים. זאת אומרת, אנשים שהיו בקורס הראשון, גמרו 6 חודשים, נתתי להם הזדמנות להירשם לעוד 12, לא היססו ונרשמו, וזה יותר מאחד. זה לא המון, אבל יש לי יותר מאחד, משהו כמו 5 אנשים נרשמו לעוד 12 חודשים, מחכים להמשך. יש גם אפשרות לשלם את זה בתשלום אחד, ואז יש הנחה. 6 חודשים בתשלום אחד זה 810 שקלים, במקום 900, ו-12 חודשים זה 1,500 במקום 1,800, או במקום 1,600 שאתם משלמים את התשלומים. זה אומר של-12 חודשים יצא לכם לשלם 125 שקלים לחודש בלבד, ושוב, אם תחליטו לוותר, אז תישארו עם המחיר הרגיל, ואני מחזירה לכם את כל היתרה, ואני לא שואלת שאלות, אתם לא צריכים להסביר לי, לא צריכים להסביר לי, היום קיבלתי מישהי מייל שבגלל נסיעה ארוכה לחוץ, זה לא חשוב, אתם רוצים להפסיק, אתם שולחים לי מייל, אתם אומרים לי אני רוצה להפסיק, לפעמים זה לוקח חודש או חודשיים, אבל אני מחזירה לכם מהתאריך שהודעתם, אז אין לכם שום סיכון. אתם יכולים לעשות את זה חודש אחד, ואחרי חודש לנסות ולבדוק ולעשות וללמוד את כל מה שאני מלמדת אתכם שם, כי אני לא יודעת את כל הדברים העיקריים, ואחרי חודש אתם עוזבים ועלה לכם 150 שקל ולמדתם את כל מה שיש, ואחר כך אתם יכולים ללכת לאתרים שראיתי לכם מתחילת המצגת ולבנות לבד, זה גם כן בסדר גמור מבחינתי. אני המטרה שלי, המטרה שלי להתפרנס, כן, אבל המטרה שלי באמת שכמה שקרה אנשים יעשו רייטי מקרטון, בעיניי זה ידע מדהים. אז הייתי רוצה שכולם יעשו רייטי מקרטון, לא רק יסתכלו על הסרטונים, כי זה פשוט דבר מדהים לעשות רייטי מקרטון. אתם ראיתם את רייטים אנחנו יכולים לעשות, נכון? בקיצור, אז זהו, עכשיו בשביל שיהיה לכם מוטיבציה מיוחדת להיום, אז היום, רק היום, מי שנרשם היום יקבל את כל... והמחירים הולכים לעלות, אני משאירה את המחירים האלה לעוד 3 ימים, יש לי עוד 7 מקומות במחירים האלה, עוד 3 ימים בלבד, בשלישי לחודש המחיר הזה מתעדכן, המחירים האלה הולכים להיות במקום 150, זה יהיה 185 שקלים. אז מי שירשם היום מקבל בונוסים מיוחדים שאפשר לקבל אותם כמובן רק היום, את המחירים האלה, את המחירים הישנים, וגם את הבונוסים שיקבלו כל אלה שירשמו במחיר החדש, שהם כוללים. כל מי שנרשם לשישה חודשים יקבל חודש אחד במתנה נוסף, זאת אומרת, תשלמו על 6, תקבלו 7. מי שנרשם ל-12 חודשים יקבל 2 חודשים במתנה, אותו רעיון, תקבלו 12, תקבלו 14. הדרכה מלאה בווידאו ליצירת גוף תאורה, ומיני קורס של פריטים לבית, שאני אסביר עליו בהרחבה בהמשך, אבל זה כל מיני דברים קטנים לבית. שאין לי, לא יוצא לי אף פעם להדריך אותם, אבל הדברים חשובים וטובים ומדליקים. מה שזה אומר, זה שאם אתם נרשמים היום, אז אתם תקבלו את כל המתנות האלה, ובפועל המחיר שלכם יהיה קטן בכ-20%. זה אומר שבמקום לשלם 125 שקלים על המחיר השנתי או 133, יצא לכם לשלם משהו כמו 107-110 שקלים בפועל, ותקבלו 14 חודשים בתשלום הזה. אז זהו, זה הטבות להיום, ואני מחכה לכם. ביי!